בוללה הוא סרט על ילד בשם אדם שגר בירושלים. לפני שנה הוא איבד את אחיו הבכור בתאונת דרכים, ומאז הוא די לבד. אדם נושא על הגב שלו רגשות אשם. בנוסף לזה, הוא גם נשאב לתוך האקשן ופנטזיה והרפתקאות. בא פתאום מפלצת, הבוללה. שנגלית רק בפני ילדים מיוחדים, ומה שמיוחד באדם זה שהוא מספיק אמיץ כדי לא לפחד, אלא ללכת ולהתעמת עם הפחד הזה שלו ולגלות מה זאת המפלצת הזאת. הוא מגלה שהדבר הזה שמאוד מאוד מפחיד אותו בהתחלה גם יכול להפוך להיות החבר הכי טוב שלו. הם רוקמים חברות מאוד מאוד בלתי רגילה, ואדם יבין שאפשר למלא את החלל הזה גם עם הבוללה וגם בלי הבוללה, והבוללה היא באמת עוזר לו גם לרקום קשרים עם אנשים אחרים, כמו תמר. הילדה, הקצת חנונית שלומדת איתו בכיתה, מסתברת כפחות חנונית ממה שאנחנו חושבים בהתחלה, ויכול להיות גם דווקא הילדה די מגניבה ומיוחדת. לא יכולה לספר עליו לאף אחד. מה, אתה גנוב? מי יאמין לי? והמסע ששלושתם עוברים יחד בהתמודדות שלהם מול החיים ומול הקשיים ומול יחידת ימה מיוחדת שרודפת אחרי המפלצת ורוצה לתפוס אותה. אחד הזיכרונות הראשונים שלי היו אמא של חבר שמאיימת עלינו שאם לא נחזור הביתה מהמשחק כדורגל אחרי רדת החשיכה, הבוללה יבואו ויתפסו אותנו. זה מסוג הדברים שאתה שומע כל הזמן, אתה בא מאוחר הביתה, הבוללה יתפוס אותך, לא תאכל ארוחת ערב, הבוללה יבוא בלילה. סבתא שלי עליה השלום תמיד הייתה מספרת לנו עליהם, על מפלצות החושך, על הבוללה. סיימתי לכתוב את התסריט, והראשון באמת שהצטרף למסע הזה היה איתן מנצורי. לי ברור שזה משהו שאני צריך להיות מעורב. סרט, הרפתקאות, כל המשפחה עם אפקטים הוליוודי. ידעתי שזה הולך להיות סרט חסר תקדים, מאוד אהבתי את הרעיון הזה, גם אם לא רואים את הפנים שלי. גם אם לא רואים את הפנים שלי. התלהבתי, כי זה פנטזיה, כאילו לא יצא סרט כזה בישראל. מאוד עניין אותי לעשות איזשהו סרט שעוד לא עשו. עניין אותי להביא איזשהו משהו אחר לקולנוע הישראלי, כמו שאני הייתי רגיל כילד שהביאו והראו לי בקולנוע. זו הייתה הזדמנות לייצר משהו שיכול להתחרות באיכות שלו דברים אמריקאים, אבל הוא מכאן. זאת אומרת, כל ילד יכול למצוא את עצמו בתוך הדבר הזה. קודם כל צריך להכיר בעובדה שזה בלתי אפשרי. כל מי שפגשנו לאורך הדרך, היה לו מאוד מאוד קשה להבין מה אנחנו רוצים לעשות. הם אמרו, זה ממש מגניב, אבל לא, תודה, כי כל הסרט שלנו הוא בתקציב של קייטרינג, של סרט זהה בארצות הברית. אחר כך להגיד, אנחנו מספיק טיפשים ומספיק משוגעים כדי לנסות לעשות את הדבר הזה. כלומר, אם הצלחת, אז היית חלוץ, ואתה הסרט הראשון שעשה את זה. ואם זה נופל על הפנים, אז אתה נמחק. כמו שהבוללה הוא סרט על זה שאתה צריך להאמין במפלצות, אז העשייה של הבוללה היא על המון המון אנשים שהתחברו יחד והאמינו בזה שאפשר לעשות סרט על מפלצת. אז הנה הבוללה בא. כל התהליך הזה היה מאוד מאוד מפחיד מבחינתי. היה את העניין הזה של המפלצת. הפיל הזה בחדר שאף אחד לא רוצה לדבר עליו, ובסוף חייבים לדבר עליו של איך אתה הולך לעשות את המפלצת הזאת. מה בעצם, איך גורמים לדבר הזה לקרות? הבוללה התחיל בתור לטאה סגולה עם ארבע ידיים וארבע עיניים. הגענו למסקנה מאוד מהר שאי אפשר באמת לייצר כזה דבר, כי זה מצריך לייצר את כל היצור הזה בתלת מימד. לא משהו שאפשר לעשות לאורך סרט שלם. הבנו שבסוף הפתרון הכי טוב הוא ללכת על שילוב של בובה ואנימציה. משם הגעתי למסקנה הראשונה שזה חייב להיות בובה עם שחקן בפנים. זה חייב להיות משהו שיש לו רק שתי ידיים ושתי רגליים, ולא משהו יותר מופרע מזה. יוני העלה את הרעיון הזה של סרט הרפתקאות עם ילד ומפלצת. לא הבנתי כל כך איך הוא הולך לעשות את המפלצת. קיבלתי תשובה מאוד מפורטת. אה, אני בחוץ בתוך הסרחון הזה! יוני, תעזור לך. אני יודע שאני חושב שחקן בתוך הבוללה, אני יודע שזה הולך להיות עידן, אבל ברור לי שצורה אנושית חייבת להישבר. והדרך לעשות את זה, זה לעשות הערכות לידיים, בעצם ליצור ידיים מכניות. מאוד רציתי שלבוללה תהיה צלילית של גורילה. זאת אומרת, ידיים שהן הרבה יותר ארוכות מהרגליים, ומשהו שיכול לעמוד זקוף ועדיין כמעט להגיע לרצפה. אתגר הידיים היה, אני חושב, האתגר הכי משמעותי מבחינת היכולת של הבוללה באמת לתפוס משהו או להרים משהו.
משם הגענו ליובל קדם, שהוא המומחה בארץ לעשות דברים כאלה. אתה מגיע אליו לסטודיו, זה קצת כמו להגיע לגן משחקים מטורף של ילד מבוגר. יש לו כל מיני צעצועים ודברים. הוא בונה כל מיני מנגנונים מוזרים לפרסומות, לסרטים. פנו אליי בזמנו לכל העניין של המכניקה של הבובה, של הבולה לעצמו. ההחלטה הייתה לעשות את הדברים האלה של ההפעלה של הגוף אמיתיים. זה יהיה הכי ריאליסטי בעולם. צרנו ידיים שהן הרבה יותר מסיביות ומסוגלות לתפוס, הבנתי אחר כך את החשיבות של זה ביכולת של הצופה לחוות משהו ריאליסטי. זה אתגר מורכב כי זה דורש גם הפעלה של הבן אדם, של השחקן, עם כל עצב ועצב צריכה לשלוט במנגנון, למעשה הרבה פעולות. זה דורש ממני המון תנועות לא אינטואיטיביות בתוך החליפה, בשביל שמחוץ לחליפה זה יראה כמו תנועה טבעית של הבוללת. זה בדיוק מה שניסיתי לעשות. אחרי לדעתי כמה שבועות הוא שלח לנו וידאו שלו עם המנגנונים של הידיים על הידיים שלו, וזה היה מדהים לראות את זה. העבודה הייתה בשיתוף פעולה עם בנות מעבדת הירח, שתי בנות שהן עושות את כל הייצור עצמו. כי אני בעצם עושה את המכניקה, והן צריכות להלביש את כל הפרווה ואת כל הזה מסביב. הבנו שמה שאנחנו צריכות לייצר זה בובה שהיא תחפושת שיושבת על בן אדם, על שחקן, כל הגוף, הפנים, הכל. גן וקרן בעצם היו ממשק שמחבר בין התוכנית הראשונית לבין איך זה באמת נראה, להלביש אותו באופן שנראה חי. הגיע לתחנה המרכזית, שם היה הסטודיו, הייתי מגיע לשם כמעט על בסיס יומי, לבדוק את החליפה בשביל המעצבות של החליפה, וללכת איתה בתחנה המרכזית ולהפחיד ילדים. כמה סצנות משעשעות של עידן רץ בתחנה המרכזית החדשה בחליפת אבו ללה. היינו צריכים לעצב את הבובה, למצוא לה כל מיני פתרונות. איך הדבר הזה כאילו ייראה הכי טוב, אבל איך גם הדבר הזה יהיה נוח. אפילו הורדתי את השיער בשביל זה. משם והלאה כבר התחלנו יותר להתעסק בפנים שלו. איך הוא נראה? משהו שאתה בפעם ראשונה שתראה יכול מאוד להפחיד אותך. אבל אם תישאר שם עוד רגע והוא קצת יצא מהצללים ואתה קצת תכיר אותו, יכול להיות משהו מאוד מאוד חמוד. הרבה מהחשש תמיד היה, לאורך כל הדרך, האם החיבור הזה בין פרצוף אנימציה לבין גוף פיזי יעבוד? יצרנו מין 360 של טרקרים, של סימונים סביב המסכה, וגם שמנו טרקרים על האף שלו ובפנים, וסדרה של מנורות לדים בתוך החלל של הראש. כל זה נתן לנו אינפורמציה כדי שאחר כך בסטודיו אנחנו נוכל להלביש את הפנים התלת מימדיות על זה בצורה מושלמת, ככה שכשהוא מסתכל לכל צד זה ממש עוקב אחרי הראש לו בצורה מושלמת. זה אתגר מאוד מאוד גדול, נתקענו עם זה לא מעט, אבל הצלחנו עם זה יפה. פעם הראשונה שהבוללה עמד, שלם, בנוי לגמרי, כמו שצריך, היה ביום השני של הצילומים. הלבשנו את עידן בכל החתיכות של החליפה, כולל הידיים, כולל הפרווה. צילמנו איתו סצנה ראשונה שבה בר פוגש את הבוללה, ואנחנו בעצם פוגשים את הבוללה בפעם הראשונה, ואחרי משהו כמו חצי שעה 40 דקות, יוני כהן מסנובול ישב על הלפטופ שלו ובעצם הלביש בפעם הראשונה פרצוף אנימציה על הבוללה. יצרתי מודל מהיר תלת ממד מתוך הפרצוף הזה, והראיתי את זה על הסט. זוכר את התגובות של כולם? פתאום ראיתי את אבו ללה, פול און, עם פרצוף, מחייך למצלמה. רגע כזה של קסם, שפתאום אתה רואה את זה קורה באמת, ואז הבנתי שזה יעבוד. ואני חושב ששם הייתה, בשבילי לפחות, איזושהי הנחת רווחה ראשונה, שאמרתי, אוקיי, לפחות זה מתחבר. תמר תרגיל, תתשמי אמור. כמו שאנחנו מצלמים את הסרט וכמו שאנחנו מקליטים את הסאונד של הסרט, יש לנו גם את העניין של האפקטים והאנימציה שסנובול אחראים אליו. סטודיו ברמה בינלאומית גבוהה מאוד, זה היה תענוג לעבוד איתו. זה לא היה קורה בשום צורה בלעדיהם. מפלצת ישראלית, זה לא משהו שנעשה קודם. ראיתי הזדמנות עבור הסטודיו להשתתף כמפיק שותף בסרט. לעשות משהו שכל מי שרואה את זה מאמין שאשכרה הייתה מפלצת. אתגר מאוד מאוד גדול.
אז חיפשנו איך אנחנו בעצם משכללים יחד את הרעיון של שחקן בתחפושת יחד עם שילוב אנימציה. להבין בעצם מי זאת הדמות, איך בעצם היא מתפתחת בין סצנה לסצנה. צריכים שהיא תיראה כמו שאנחנו רוצים, לתת לה את הסל רגשות ואת הבאות שאנחנו רוצים. אתה חייב להיות מאוד ספציפי, מאוד מדויק, לגבי מי זאת הדמות הזאת ואיך היא מביעה את הרגשות שלה. זאת אומרת, אני רוצה שפה יהיה לו חיוך קטן אבל שובב. ופה אני רוצה שהפה שלו קצת יותר ייפתח והוא ייתן איזה מצמוץ איטי. יש הרבה דברים שאתה לא רואה כשאתה נמצא על הסט. זאת אומרת, אתה רואה את המפלצת, אתה לא רואה את הפרצוף שלה, אתה לא רואה את הבעות שלה. קשה מאוד לראות את התמונה הגדולה תוך כדי עשייה. אתה גומר לצלם סצנה ואתה אומר זה עובד, אבל בעצם עדיין חסר פה שחקן אחד. היה אתגר בפשוט לדמיין את איך שהסרט אמור להיראות ולהאמין שההחלטות שאתה עושה הן נכונות. ובאיזשהו מקום אמרתי, טוב, אני מקווה לטוב, אני לא יודע, אני ומצלם. אקשן. סליחה, אילן. רגע, אילן, שוב אחורה, סליחה. מסתובב, אתה נעלם. מסתובב חזרה, אתה מופיע שוב. בסוף כל שוט של הבוללה, היינו צריכים לעצור. בן אדם משנובולה צריך לבוא, לתעד את הכל בצורה מדוקדקת, להפליא, כדי שהם יוכלו לעשות את העבודה אחר כך באנימציה. הדבר הראשון יש לנו חרומבון, זה כדור בעצם כסוף. אנחנו מציבים אותו בדיוק במקום שאבוללה נמצא. הכדור הזה מקבל את המידע של כל מה שרואים מסביב. אנחנו משתמשים בזה בעצם כדי ליצור אחר כך השתקפויות בתוך העיניים של אבוללה. דבר נוסף שהשתמשנו זה whiteboard, להצמיד כדור לבן למסכה של אבוללה, של עידן. כל מקום שהוא הסתובב, בעצם הכדור הלך יחד איתו, והתפקיד שלו זה לזהות את המקורות תאורה. אחד הדברים שהכי רומים לאמינות זה להבין מאיפה התאורה מגיעה, כדי שהתאורה על הפנים המלאכותיות תיפול בדיוק באותה צורה כמו שזה פוגע באלמנטים פיזיים שהצטלמו. והדבר השלישי, באמת אולי היה הכי חשוב, זה פשוט שיהיה מספיק טרקרים, זאת אומרת, נקודות במרחב ועל המסכה של אבוללה, שיאפשר לנו אחר כך למצוא את האוריינטציה של הדמות ביחס לעולם, ולחבר את זה ביחד בצורה שזה ייראה שזה ממש צולם ככה. אני לא האמנתי שזה יהיה כזה טוב, ואני זה שסיפרתי לכולם שיהיה בסדר וזה ייראה מצוין וזה. כל הפרויקט הזה הוא בסימן לגרום לבלתי אפשרי להיות אפשרי. הסרט הזה הוא הזדמנות לספר סיפור גדול יותר. כל אחד שאחראי על חלק מסוים ראה בזה איזושהי שליחות. הוא היה אחראי על הבעות פנים, הוא היה אחראי על משחק, הוא היה אחראי על תאורה. כל אחד מהאלמנטים האלה לא היה עובד בלי החלק השני, והם כולם נתנו 200% כדי להביא שחקן ישראלי, פרוותי, שחור, שנאמין לו. היי, היי! מעבר לזה שיש המון המון אנימציה בסרט הזה, יש גם המון המון אפקטים. כדי לעשות סרט כזה בארץ, חייבים לנצל כל יתרון קטן שיש לך, ואתה חייב איכשהו לגרום לדברים להרגיש יותר גדולים ממה ש... כל העבודה היא תמיד יש מאין, והיא תמיד המצאות על המצאות. אלו מכוניות שיחתכו את הצומת, ושיהיה בלגן, ושהמשטרה בדיוק תעבור, אז היינו צריכים לרמות, והרבה. אלה אפקטים שאתה לאו דווקא יודע שהם שם. כל מי שרואה את הסרט, הוא יגיד, אוקיי, כאילו, אני רואה שיירה של רכבים נוסעת. איפה האפקט פה? אם זה שכפולים של ניידות משטרה, מחוגים של הרכב שזזים כשאני מנסה להתניע את האוטו, אנימציה של מזלטים, השתלה של רקע של ירושלים על בית ספר שצולם בחולון, כל מיני דברים שמפוזרים לאורך הסרט, שאתה לא יודע שהם אפקטים, אבל הם אפקטים ונעשתה עליהם הרבה מאוד עבודה. שוט שהכי מדגים את זה, זה השוט פריצה לבית ספר. רותם קינן ודני קרפל הולכים במסדרון, נתקלים בעצם בדלת שנמצאת מולם, ועל הדלת הזאת יש שני ניידות שסוגרות ומשהו כמו 20 לוחמים שרוצים לבית ספר, ומשם באותו השוט אנחנו פונים ורואים שבעצם בכל דלת יש ניידות ולוחמים שמשתלטים על הבית ספר. הבאנו מכשיר מיוחד שבגדול נקרא מושן קונטרול, שהוא מאפשר לך לעשות את אותה תנועת מצלמה שוב ושוב ושוב. בעצם ראש רובוטי שעליו יושבת המצלמה. כולם לצאת רכבים. ואז מה שזה אפשר לנו לעשות זה בעצם להביא את אותם 20 לוחמים שהיו לנו בשתי ניידות לכל אחד מהפתחים ולחבר את הכל יחד באיזושהי תנועה אחת רציפה שגורמת לך כצופה להרגיש שבעצם משהו כמו 80 לוחמי ימם ו8 ניידות סוגרות על הבית ספר. מאוד עוזר למכור את האשליה שבעצם היה לנו הרבה יותר אמצעים ממה שבסופו של דבר היו לנו. הסיקוונס עם הכי הרבה עבודת אפקטים שנעשתה היה הסיקוונס של הזריקה של המזגן מהגג. אבוללה בסך הכל תופס מזגן, זורק אותו מהגג של הבניין, המזגן נופל מהגג, פוגע בעמוד חשמל, מתרסק על הכביש למטה, ואז נוצרת הפסקת חשמל בכל שכונה.
עם משהו שבתסריט כתוב ב2.5 שורות, אבל אחר כך שאתה מגיע לעשות את זה, קצת יותר מסובך. הסיקוונס הקטן הזה משלב את כל האנשים שעבדו יחד על הסט הזה, ואת כל סוגי האפקטים שמופיעים בסרט הזה. אבולל, עידן, לצורך העניין, עם הידיים המאוד קשיחות שלו, לא יכל להרים מזגן אמיתי, מן הסתם צוות ארט בעצם יצר ארגז קרטון עם תמונות מהצדדים של איך שמזגן צריך לראות. המצלמה בעצם מתחילה ממזגן אמיתי, היא עולה למעלה עד שהמזגן נעלם. בזמן הזה, אנשי ארט לקחו את המזגן האמיתי והכניסו את הארגז קרטון. זה אחר כך ממשיך לזה שיואב צריך לשחק מול מזגן שלא באמת קיים שם, כשאותו אנחנו נוסיף אחר כך באנימציה שנזרק מעליו ואף מעבר למעקה של הבניין. משם זה ממשיך לשוט שהוא לא קיים בכלל, של בניין ושל עמוד חשמל ושל פיצוץ שברגע שמזגן שנוצר באנימציה פוגע בעמוד חשמל. עכשיו, הכל פה זה פייק. אין שום עמוד חשמל אמיתי ואין שום בניין אמיתי ואין שום מזגן אמיתי. ומשם זה ממשיך שוב למזגן אמיתי שמתרסק לרחוב וניצוצות שנופלים. יוני גבע יצא בעצמו עם חבילת מזגנים פורקים ושבר את זה בכל מקום. ומשם אנחנו עולים חזרה למעלה גג של הבניין ורואים איזשהו שוט של 180 מעלות שחושף את כל השכונה בעצם וכל האורות שקווים בה. אחד מהרגעים הכי מגניבים ושמקבלים הכי פחות קרדיט לעשוי כל כך טוב, שלדעתי הצופה פשוט מסתכל על זה בוללה מרים מזגן וזורק מהגג. כאילו שזה פשוט. זה איזשהו משהו כזה שהוא קצת כיף והוא קצת מתסכל בעבודה על אפקטים. כי אם אתה עושה את זה טוב, הצופים לא ידעו להעריך את זה, כי הם פשוט יקבלו את זה. אחד הנעלמים הכי גדולים היה היכולת של ילד להחזיק תפקיד כזה גדול בסרט כזה. זה תפקיד מאוד מאוד יוצא דופן וקשה לילד. זה דבר שלא פשוט למצוא. יואב, מבחינתי, היה מאוד בולט. שחקן ברמה מאוד מאוד גבוהה לגיל שלו. זה היה ברור שזה הילד שצריך לעשות את הסרט. בר היא כוכבת. היא נולדה לזה, היא חיה את זה. ראיתי את בר משחקת בסרט ישראלי שבדיוק יצא, והתקשרתי מהר למלהקת ואמרתי, תקשיב, יש ילדה אחת שאני רוצה לנסות, תבררי אליה. יוני בא אליי ואמר לי, הנה, מצאתי את הילדה, בוא נסגור. בוללה, זאת אמה. היא לומדת בכיתה שלי. לראות את שניהם פעם ראשונה, יחד, גם הכימיה ביניהם, הבחירה הייתה מאוד מאוד ברורה לכולנו. נכנסתי פעם ראשונה לסט והתלהבתי, זה היה קצת מלחיץ. יום הראשון זה היה כולם מבוגרים ממני, זה היה עוד יותר מלחיץ, וזה גם לא היה עם עידן. אז כאילו לא ידעתי כל כך מה קורה. תפקיד ראשי, אז יותר מצפים ממך, כזה לבגרות וזה, אתה ילד. להיות ילד על סט צילומים, בעיקר של סרט כל כך גדול, זה בהתחלה טיפה מלחיץ, בגלל שיש באמת המון אנשים. היינו כזה חברים טובים במהלך הצילומים, כי ילדה כיפית כזאת. היא מצחיקה, היא גם שחקנית טובה. כשעשיתי לפני זה סרטים, אז לא היה עם ילדים וזה, לא היה עם מישהו ש... מבוגרים כאלה הם... בואו נסיים את זה כבר, אני עייף. ואז יש לך עוד מישהו כזה שהוא גם תפקיד גדול והוא גם מתלהב מזה, כמוך. איזה חמוד הוא. הוא כזה קטן ומעצבן. ישר רואים על העיניים שלו שהוא מבין עניין. הוא רוצה לעזור לך, כל דבר הוא רוצה לשכתב ולעשות. מצד אחד בא לך לקבצ'ש אותו, מצד שני, בזמן שאתה מקבצ'ש אותו, אתה רוצה להכאיב לו ממש. אוי, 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 איזה חמוד, איזה חמוד. תמות. מצד אחד הם שחקנים נהדרים, ומצד שני הם לא כאלה מרוכזים. ילד גומר להצטלם, הוא לא הולך לטריילר עכשיו ויושב לנוח. יש לו אנרגיות מאוד גבוהות, וכשנגמרות האנרגיות זה נכבה בבת אחת, ואין את זה יותר. הם זזים המון, משתוללים המון, משגעים את עידן המון, משגעים אותי המון, משגעים את הצוות המון. מצד שני, ידעתי שאני חייב קצת לשחרר ולתת להם להיות עצמם. זה פי אלף יותר מקדים מהחתול שלי. עידן הוא בדיוק השילוב הזה, גם מופרעות וגם קצת ילדותיות וגם המון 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 רגש וחמלה. ומבחינתי עידן הוא הבוללה. לעבוד עם עידן היה ממש ממש כיף. הוא בן אדם ממש מצחיק ושנון. כולנו ראינו שהיה לו ממש ממש קשה בתוך התחפושת, היה לו חם בטירוף. אין לי מילים להגיד כמה אני מעריץ אותו על הסבל המוחלט שהוא עבר. מעבר למשקל של החליפה ולסרבול של ללבוש את החליפה ולהוריד את החליפה, ואם אני צריך פיפי, אז עכשיו תהליך של חצי שעה שמפסיקים את הצילומים, אז ניסיתי להתאפק ולשמור על קור רוח. הידרדרות אנושית, דיבוד צלם אנוש של
לדם, כן. מהיום הראשון של ההפקה שלי כזה, היי, הולכים לעשות משהו מגניב. סוף ההפקה, אדם מריר, צועק על כולם. שונא אותך. יניב, רק רציתי להגיד שאני שונא אותך. אפילו לא הייתי יכול להתיישב בכוחות עצמי. אם הייתי כבר יוצא מהסט, אז הייתי יכול פשוט להתרסק שם על איזה רצפה. לא הייתי יכול לשתות בעצמי, היה לי עוזר צמוד שהיה מביא לי שתייה עם קשית. היה לנו כבר סימון, הייתי עושה לו ככה. יניב, המים לא ברמה. הוא היה צריך לנגב אותי כל הזמן, כי הזעתי כמו חזיר בתוך הדבר הזה, עם זיעה שכל הזמן באופן רצוף נוטפת מעליי, לא משנה כמה היה ממוזג המקום, והוא לא היה ממוזג. משהו שקצת לי חבל, שאנשים יראו את אבוללה, ולא הרבה אנשים ידעו שזה עידן בפנים. וכמה עידן תרם לאבוללה, להתנהגות שלו ולמשחק שלו, ולהבעות פנים שלמות. כשצופים רואים את אבוללה מחייך, או עצוב, או נותן איזה שהם נואנסים, זה בעצם הכל אנימציה שנבנתה על פי רפרנסים שעידן שיחק מתחת לזה. הוא פשוט יצר את הדמות הזאת. אני חושב שזה הרווח הכי גדול בזה שהחלטנו לעשות מפלצת אמיתית בסרט הזה, זה שיכלנו להביא את עידן שישחק מול הילדים. כאילו לא דרשתי מעידן מספיק, דרשתי ממנו עוד דבר אחד אחרון, וזה להיות איזשהו אח גדול ליואב. מאוד מאוד מרגש בעיניי לראות אותם יחד. אחד הדברים שאני הכי מרוצה בסרט זה מערכת יחסים שלי ושל יואב. אחד הילדים הכי מקסימים שקיימים, המון אינטליגנציה רגשית, המון ראש פתוח. באיזשהו מקום עידן הוא אבוללה ובאיזשהו מקום יואב הוא אדם. הוא בעצם היה החבר שלי על הסט. הצוות הטכני, הוא מתעסק בצוות הטכני. השחקנים האחרים, הם באים והולכים. ואני ויואב תמיד היינו יחד. לא היה אבוללה בלי יואב, תמיד איפה שהייתי, גם הוא היה. חלק מהחבילה הזאת של לעשות כזה סרט, זה גם לתת לו את המנגינה שתלווה אותו. לעשות מוזיקה לסרט כזה, זה מוזיקה שהיא כבר גדולה, היא כבר משרתת את הסיפור. וזה כמו כל סרט הוליוודי, אתה הולך, אתה נהנה לראות, אתה נהנה לשמוע אותו, לראות אותו, לחוות אותו. החלטנו שבעצם המקום הכי טוב יהיה להקליט זה בלונדון. עם, כאילו, עם הלונדון מטרופוליטן שעושה את רוב הסרטים הגדולים. ששבוע לפנינו הקליטו שם את אנטמן, ושנה לפנינו הקליטו שם את שר הטבעות, ועוד שנה הקליטו שם, אתה יודע, את בטמן נגד סופרמן. ובין כל ההקלטות הנורא הגדולות האלה, פתאום היה איזה יום הקלטות אחד של הסרט הישראלי הזה, אבוללה. המון ממה שכולנו רצינו להביא בסרט הזה, זה להביא איזשהו משהו מופלא ומיוחד לצופים בארץ ולקולנוע ישראלי. באמת מערכת יחסים יפה בין שני חברים, סרט הרפתקאות, מרגש, מותח, מצחיק, יצא אחלה סרט. זה סרט לכל המשפחה ברמה הזאת שכל מי שרואה אותו בכל גיל מוצא בו משהו. אני בתור אבא זה דבר משמעותי בשבילי. אני זוכר את הפעם הראשונה שראיתי את זה וזה לא יצא לי מהראש כמה ימים. ראיתי, וואו, איך עבדנו על זה קשה ואיך זה מתחבר מעולה לזה, וואו, איך עבדנו על זה ואיך עבדנו על זה. ווואו, הסצנה הזאת בכלל לא ידעתי שהיא קיימת, אבל היא מתחברת מעולה. זה משהו שאני בחיים לא אשכח אותו, זה ברור. וגם לילדים שלי ולנכדים שלי אני אראה את זה. למדתי להיות על סט שגם אפשר יותר להשתעשע ממנו, אבל לא תמיד צריך להיות הילד הקטן שהוא מאוד מאוד בוגר. לא חושב שהייתי גאה במשהו אי פעם בחיי, כמו ביום סיימנו את אבוללה. ביום האחרון שסגרנו את האפקט האחרון, את העריכה האחרונה על אבוללה, ידעתי שאני לא יכול לגעת יותר בסרט הזה ואני צריך בעצם לשחרר אותו הלאה. ובאיזשהו מקום הבנתי שאני עובר תהליך מאוד מאוד דומה לדמות שאני כתבתי. שמעכשיו אני צריך לשחרר את אבוללה, והוא כבר לא רק שלי, צריך להודות לו על התהליך הנהדר הזה שעברנו יחד. אנחנו מעבירים את אבוללה עכשיו אליכם הצופים, ואנחנו מקווים שאתם תחוו את אותן חוויות טובות ומיוחדות שאנחנו עברנו איתו, ותהנו ממנו.